ערב טוב קלים. ערב טוב נויה. ערב טוב, מורות מורים, חברות חברים, קוראים ואורחים נכבדים. ברוכים הבאים לטקס סיום מחזור קורס ד' כאן בתיכון 6-שנתי מקווה ישראל. מכבדים אותנו בנוכחותם ראש מועצת בית דגן מר אלי דדן, מנהלת הכפר הגברת שרית גולדשטיין, המנהלת המדור הכללי הגברת דפנה שניידר. מיד נתחיל בדברים, אבל אי אפשר בלי לקבל את הבוגרים. אז קבלו. אז קבלו את מחזור קורס ד' בראשונים, כיתה י"ב אחת המחנכת מיכל סגר. תודה לי"ב אחת. כיתה י"ב 2 עם המחנכת רויטל בירן. כיתה י"ב 3 עם המחנכת ורכזת השכבה עידית רוטשילד. תודה לי"ב 3 כיתה י"ב 4 עם המחנכת לאה זלמנו. תודה לי"ב 4 ואחרונים חביבים, כיתה י"ב 5 עם המחנך יאיר גנטר.
להיות בן 5. גבירותיי ורבותיי, מחזור ק"ד. עכשיו, מחזור ק"ד איתנו, ורגע לפני שנתחיל בטקס הסיום, חשוב לנו לציין את רצף האתגרים הבלתי פוסק שניצבנו בפניו בשנתיים האחרונות, במלחמת חרבות ברזל ובפרט בשבועות האחרונים במלחמה אל מול איראן. אובדן יקיריהם של משפחות שכולות בכל רחבי הארץ לא יישכח ולא לשווא. ולא נוכל להתעלם מחיילינו המחליפים את נפשם למען ביטחוננו וביטחון המדינה. צאו בשלום וחזרו לשלום. יש מי שמחכה לכם בבית, ולא נשכח שאנשים חטופים שעדיין נמצאים בשבי כניסת תפילה, כי כולם יחזרו במהרה לגבולנו. ולבסוף, רגע גיוסנו לצה"ל, אנו מאחלים שישכון שלום בביתנו ולא יהיו מלחמות. אמן. בשיר התקווה, הקהל מתבקש לעמוד. It is unperceivable, unbelievable. The world won't see it, but we can feel it, we hear it and see it everywhere. We don't care. הקהל מתבקש לשבת. אז עכשיו כשאתם איתנו, בואו נשתף את הקהל במספר עובדות על מחזור ק"ד. בשכבה יש 123 תלמידים, 57 בנות, 66 בנים, 41 מורים מקצועיים שמלמדים אותה, 4 מחנכות ומחנך אחד. אז אחרי שהכרנו את השכבה, אי אפשר להתחיל את הערב הזה בלי כמה ברכות ואיחולים. ולראשונה שבהם, האישה שמצדה את תיכון מקווה ישראל לאיכות ולמצוינות בכל התחומים, ודואגת להעצמה ולהרגשה הטובה של כולנו. היא חושבת עלינו השכם והערב, היא המנהלת הכי טובה שיכולנו לבקש. אני מתכבד להזמין את מנהלת בית הספר, הגברת דפנה שניידר, לברך את הבוגרים. ערב טוב, מרגש להיות במעמד הזה. אני מנצלת את המעמד הזה קצת גם כדי להיפרד ממספר אנשים מאוד חשובים, אז מתנצלת קצת על האורך של
של הדברים. ערב טוב למר אלכס כץ, סמנכ"ל תפעול ומשאבי אנוש במקווה ישראל, מר אלי דדון, ראש מועצת בית דגן, הגברת כוכבית מיכאל, מנהלת מחלקת החינוך בבית דגן ואימא גאה לבוגר, יאן קרל, מנהל הפנימייה, נורית הדר, מנהלת החטיבה העליונה, שרון מירז, מנהלת חטיבת הביניים, מור בלושטיין, סגנית מנהלת החטיבה, מוטי אמרני, יו"ר הנהגת ההורים, מורים, הורים ואחרונים חביבים, בוגרי מחזור ק"ד היקרים. היום אתם מסיימים רשמית את לימודיכם בבית הספר ועוברים ממעמד של תלמידים למעמד של בוגרים העומדים לפני גיוס לצבא, מכינה, שנת שירות או לימודים. זכיתם להיות חלק ממורשת מכובדת בת 155 שנה כאן במקום הזה המיוחד מקווה ישראל. הערב אנו נפרדים לא רק מכם בוגרים יקרים. שרון מירז, מנהלת חטיבת הביניים ב-12 שנים האחרונות. שרון הובילה תהליכים חינוכיים ופדגוגיים ולימדה במשך שנים תנ"ך את כל תלמידי כיתות ז', גם את ח', מתוך רצון אמיתי להכיר את כל תלמידי החטיבה. אחרי 31 שנות עבודה חינוכית מסורה, פונה שרון לדרך חדשה. שרון יקרה, כולנו מעריכים, אוהבים ומאחלים לך הצלחה רבה. את חטיבת הביניים תנהל מהשנה הבאה כוכי מסיחייב, בוגרת מקווה ישראל, שהייתה רכזת השכבה שלכם בחטיבה. כולנו מאחלים הצלחה רבה לכוכי, ושרון אוהבים אותך. מחיאות כפיים לשרון. לאה זלמנוב, מחנכת י"ב 4, שפורשת אחרי 24 שנים של עשייה חינוכית כמורה לביולוגיה וכימיה, רכזת כימיה, מחנכת, רכזת של 5 שכבות בתיכון ורכזת העולים החדשים בתיכון. לאה יקרה, אנחנו אוהבים, מעריכים ומאחלים לך הצלחה וכל טוב בהמשך דרכך. תודה רבה לאה. טליה אור, אשת חינוך שפורשת אחרי 26 שנה של עשייה חינוכית כמורה לספרות, מחנכת ורכזת. טליה היקרה, אנחנו אוהבים, מעריכים ומאחלים לך הצלחה וסיפוק בהמשך דרכך. תודה רבה טליה. ואחרון חביב, מוטי אמרני, יו"ר הנהגת ההורים, כבר 13 שנים במקווה ישראל ואב גאה לבוגרת. מוטי הוביל את הנהגת ההורים בשנות הקורונה ובשנות המלחמה, השקיע מזמנו וממרצו ופעל רבות למען קידום בית הספר, בשיתוף פעולה עם הנהלת בית הספר והנהלת מקווה ישראל. כולנו מודים לך, מעריכים מאוד את תרומתך ומקווים שתמשיך לפעול למען תלמידי מקווה ישראל. בוגרי שכבת י"ב היקרים, במהלך 3 שנות התיכון בהם למדתם במבנה המרכזי, זכיתי להכירכם, לדון אתכם על נושאים שונים, ללמד את חלקכם, ונהניתי מאוד ללוות אתכם בטיול השנתי בי"ב. כשכבה אתם מתאפיינים ברבגוניות חברתית ולימודית, תוך סובלנות והכלה של הזולת והשונה. התברכתם בכישרונות רבים וייחודיים, תרמתם לחברה ולעצמכם, כל אחד מיוחד בדרכו, ויחד אתם מקרינים אנרגיה ורוח צעירה. במהלך שנותיכם בבית הספר התמודדתם עם אתגרים בריאותיים, לאומיים, חברתיים. ב7 באוקטובר 2023 נחתה על כולנו מציאות שלא יכולנו לדמיין אותה. מציאות אותנו כולנו חיים עדיין מדי יום, ועדיין לא רואים את האור בקצה המנהרה. למציאות זו התווספה המלחמה האחרונה מול איראן, שכולנו מקווים שתבטיח לנו עתיד בטוח יותר. נמשיך לייחל לשובם של כל החטופים, להחלמת הפצועים, לשלומם של כל חיילינו ולשובם של כל המפונים לבתיהם. במהלך השנה רבים מכם הקדישו זמן רב למיונים, ליחידות השונות בצבא, למכינות קדם צבאיות, לשנת שירות ולרישום להמשך לימודים. רובכם גם עובדים, ועל כך כל הכבוד. ניתן גם להבין מדוע הלימודים לא היו תמיד בראש מעייניכם. המציאות של חיינו אילצה אתכם להתבגר ולקחת אחריות. למרות הקשיים והמורכבות, הפגנתם נחישות וחוסן, ובעזרת צוות המורים המסור שליווה אתכם, הצלחתם לעמוד ביעדים שהצבתם לעצמכם בבית הספר. אני מבקשת להודות לכל צוות המורים והמחנכים שליווה את השכבה במהלך 6 השנים האחרונות, בתחושה של שליחות, דרך חיים שכולה אהבה, נתינה ודאגה לתלמידים. ברצוני להודות
לעידית רוטשס, רכזת השכבה ומחנכת י"ב 3. למחנכים בתיכון, אפרת, רן, נועה, מיכל סגל, רויטל, לאה, יאיר, לענת היועצת על עבודתכם המסורה, אהבתכם ומחויבותכם האמיתית להצלחת התלמידים. בוגרים יקרים, הגעתם לסופה של דרך ארוכה ולסיום התיכון ולתעודת הבגרות. זו רק תחילת הדרך שלכם כבוגרים. תמשיכו להיות ביקורתיים, אחראיים, מעורבים, אזרחים גאים, המרגישים שייכות למדינה היקרה שלנו, בעיקר בזמנים אלה, כי אין לנו ארץ אחרת. אני מאחלת לכם הצלחה בדרככם החדשה, מבקשת מכל הלב שתשמרו על עצמכם. אנחנו תמיד כאן במקווה ישראל בשבילכם, מצפים שתבואו לבקר. שלכם באהבה רבה. וכעת אני מתכבדת להזמין את מר אלי דדון, ראש מועצת בית דגן, לברך את הבוגרים. דפנה שניידר, שרון מרז, כוכבית, מנהלת מחלקת החינוך בבית דגן, ידידי מוטי אמרני, יושב ראש הנהגת ההורים, הורים, קרובי משפחה ואחרונים חביבים, מחזור ק"ד. בתוך זה, רבע מק"ד זה 26, אנחנו התחלנו את הרומן המדהים שלנו כבית דגן עם מקווה ישראל ב-1999, בדיוק לפני 26 שנים, ואני גאה בבוגר שמתחנך כאן במקווה ישראל, ואני בכוונה בחרתי במילה מתחנך ולא לומד. יוצאים מכאן תלמידים עם ממוצע בגרויות בעשור האחרון של כ-96%, וגם בוגרים מופלאים שמצטרפים לחברה הישראלית שהפתיעה את כולנו, הקשישים שחשבנו שאולי דור הטיק-טוק הוא קצת מרוחק, קצת מנותק. למדנו לצערנו במבחנים האמיתיים של המדינה עד כמה אתם דור מופלא, לא פחות ואף יותר מדור הפלמ"ח. אני מאחל לכם הצלחה, כל איש בדרכו, כפי שדפנה תיארה את האפשרויות ואת ההסללות השונות. בכל מקום אשר תגיעו, יהי נועם השם עליכם. צאו לשלום, חזרו לשלום לבתיכם, ואני מתפלל שחיילי צה"ל יגיעו לביתם שלמים, בריאים, החטופים יחזרו לביתם, מי לקבורה, מי לחוזקה בתוך משפחתו. ואני אומר לכם, יש לנו עוד בוגר אחד מבית דגן. אני ידעתי עד לפני 2 דקות שהוא בוגר י"ב שנים. מסתבר לי שכנראה י"ג שנים. מוטי אמרני, אני מאוד מעריך. שיגעת אותי במהלך 6 השנים האחרונות, אבל הכל לטובת התלמידים של מקווה ישראל. זה מאוד חשוב, הנתינה שלך, התרומה שלך, האהבה שלך לפעילות של בית הספר כהנהגת הורים וכיושב ראש ההנהגה ממש מפליאה ומעוררת כבוד והשראה. אשריך וטוב לך. דבר אחרון, אני מבקש להזכיר לכל הבוגרים, כבר יש לכם את הצעד הבא, ביום ראשון בערב יש לנו ערב חלוקת מלגות לסטודנטים וערב מתגייסים. מחכים לכם, ערב טוב לכולם. תודה למנהלת בית הספר, גברת דפנה שניידר, ולראש מועצת בית דגן על הברכות.
ועכשיו, אחרי שהתחלנו לגרוב קצת מחמאות, בדגש על התחלנו, עידית, חכה לך, שהחמאת לי, הייתי שם יופי יופי. הגיע הזמן להראות לכם על מה עבדנו כל כך קשה. אז חממו את הידיים, ואת שרירי הלסת, פרגנו לנו במחיאות הכפיים, ובחיוכים רחבים, והכינו את עצמכם לחוויה בלתי נשכחת. וכבר מאחורי הקלעים, עומדים, נרגשים. גבירותיי ורבותיי, קבלו את המופע שכבה נהדרת. של בני ובנות מחזור מחזור ק"ד. ק"ד. ערב טוב ושלום לכולם בבית ספר הכללי מקווה ישראל, ובמיוחד כמובן לכל המשפחות של שכבת י"ב. תנו לעצמכם כפיים קצת, כן, טובת התלהבות, בקטנה. ממש מיד מתחילים את המופע של מחזור כ"ד, אז בינתיים תתרווחו לכם בכיסאות, למרות שאין משענת, מי עושה אמפי בלי משענת אני לא מבין, ואל תשכחו גם להעביר את כל הילדים הקטנים לשקט. יאללה, מוכנים? אפשר להתחיל? אז אל תשכחו, יש לכם שכבה נהדרת. טוב, אז בסך הכל, עם כל האתגרים והמורכבויות, יש לנו שכבה באמת חמודה, והשנה הזאת מסתיימת בסך הכל סבבה. לא כל דברים טובים שקרו השנה, העולים החדשים, המחזור הראשון, מסיים את הלימודים שלו, וממש נראה שטוב מאוד. יש לנו תלמידים שלומדים ביולוגיה באוניברסיטה, פעם ראשונה, לא מובן מאליו. וגם הטיול השנתי, שבואי, זה לא היה מובן מאליו, באמת הסתיים מצוין. אז זהו, נשאר לנו את מסיבת הסיום של י"ב. אז אני רק רוצה לוודא שהכל סגור, הבמה, הטקסטים, התלבושות, הריקודים. הכל בסדר, אני ממש על זה. יופי, מעולה. צוות יקר, בגלל שהיינו עסוקים בהצלחת התלמידים, אנחנו חייבים להזעיק אותם מהר, כי יש לנו שבועיים לארגן טקס סיום. אני חוזרת, שבועיים לארגן טקס סיום. קדימה אסף, קום, אני מחכה לכם. ערב טוב אסף, ערב טוב מי, ערב טוב לקהל באולפן וחמישי שלום לכם. כמעט שבוע עבר מאז שכף רגלינו נחתה במסדרונות בית הספר, ואנחנו רוצים להאמין שאווירת הקרנבל בחדר המורים לא קשורה לעזיבתנו. ובידיעה שהגיע זה עתה, אפליקציית הסמארטפון, נסגרת לצמיתות ועוד. מתלמיד אחד נמסר, אמא, אני יודע שזה קצת צורב, שבחיים שלי יותר לא תוכלי להתערב. תלמיד אחר הוסיף ואמר, אבא, אתה רואה שבסוף אתה לא מוחזב, הבן שלך כוכב.
אז בהרבה נושאים נעסוק הערב, במהדורת סיום העונה של מחזור ק"ד. כן, שמעתם נכון, הערב אנחנו סוגרים את העונה ונפרדים ממיטב הרגעים היפים שאתם הצופים בחרתם באמצעות אפליקציית הסמארטפון. ומבין המצביעים יוגרל זוכה או זוכה שאותם נחשוף לכם בסוף השידור. רגע, אסף, במה זוכים? חכה, רק התחלנו את התוכנית, לא רוצה באמת לתת להם ספוילרים עכשיו. טוב, אז צריך להתחיל בתוכנית, ואיזו דרך יותר טובה מלהציג את הכוכבים שלנו לערב. קבלו אותם, שכבה נהדרת! עוד שנה חלפה עלייך, הזמן כבר עובר, ילדות שנגמרה וזה קצת אחר. בבית ספר צחקנו, אמרנו וחלחלנו, כי עכשיו רק נגענו כאן. והמורה ראתה את הרצון שהיה לי, וניסיתי לא אמרתי נואש. בכל דרך חדשה, בכל פסיעה שפסעתי, איך גיליתי את עצמי מחדש. סיימנו יותר, נגמרו הלימודים, בוא נראה יותר את המורים. סיימנו יותר, המורים מאושרים, שנצא להם מהחיים. עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. יש את הזיכרונות ויש גם את ההפסקות, יש גם מריבות ויש גם הברזות ואיחורים, שקרים על הבוקר, אנחנו כבר ממש מותשים. והמורה אז ראתה את הרצון שהיה בי, כשניסיתי לא אמרתי נואש. בכל דרך חדשה, בכל פסיעה שפסעתי, איך גיליתי את עצמי מחדש. סיימנו יותר, נגמרו הלימודים, בוא נראה יותר את המורים. סיימנו יותר, המורים מאושרים, שנצא להם מהחיים. עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. חזרנו אליכם, ורצינו ככה שקצת תכירו אותנו. שנעשה איזה בונדינג קטן. כדי שתבינו את הסיפור המורכב שלנו כשכבה. אולי אתם חושבים שאתם מכירים אותנו, אתם לא באמת יודעים מה עברנו. ומה לא עברנו? את מדברת על הקורונה. מה קשור קורונה עכשיו? קורונה זה פסה. אם זה בדעת טיול שנתי הנדיר. כן? כן. הלו, בנות, להוריד את המיקשופ. אני מדברת גם על הקורונה, גם על הטיול שנתי, אבל ממש לא רק על זה. אז מה עוד? את מוכנה לזה? אני לא יודעת. אלי, את מוכנה לזה? נולדתי. קהל, אתם מוכנים לזה? שביתת עיצומים, התקלות, מטרות, איחורים, פיזורים, הברזות? לכאורה. שיחות עם דווקא, שיחות עם מדין מלחמה, דיונים, צבא, רישיון, טיול שנתי, נשף. באמת עברנו הרבה שלא נדע. וכדי שתבינו קצת יותר, הכנסנו צוות צילום לבית הספר, שיראה לכם טעימה מהחיים שלנו. והם... לא ממש לא. בקיצור, אני שמיניסט במקווה ישראל. קמתי בבוקר, קיבלתי הודעה בקבוצה של הכיתה. התבטלה שעה ראשונה. חזרתי לישון. התעוררתי ב9. שיט, הפסדתי גם את השעה השנייה. הכנתי ארוחת בוקר. אחרי הכל זאת הארוחה הכי חשובה ביום. יצאתי מהבית. הגעתי לבית ספר. שיט, אין חניה. חניתי ברפת. עוד דקה צלצול. ללכת, לרוץ. החלטנו ללכת. הגעתי להרחבה. שיט, דפנה מתקרבת. אני בלי תלבושת, צריך לחשוב מהר מה עושים. קפצתי לשיח. הצלחתי להתחמק.
הגעתי לכיתה. שיט, איחרתי. רחלי הסתכלה עליי, אני הסתכלתי על רחלי. רחלי הסתכלה עליי, אני הסתכלתי על רחלי. רחלי אמרה, למה את מאחרת? היה לי ג'וק בחדר. טוב, בסדר, כנסי. אני לא מאמינה שהתרבות הזה עובד כל פעם מחדש. התיישבתי, שמתי אוזניות, פתחתי את הקלאש. שיט, האוזניות לא התחברו. המורה הוציאה אותי מהכיתה. הבנתי שאני רעב. צדוק, קיוסק, צדוק, קיוסק. יאללה, נלך לצדוק. כמה קורסון? 25. מה 25? אתמול זה היה 9. בודק את המצב? חסר 25. אימצני נדבות. בסוף ביקשתי מלוי, תמיד בא עם מזומן. הבטחתי להחזיר לו, הוא בטח ישכח מחר. נכנסתי לשיעור. שיט, מבחן, הלך עליי. אם אני נכשלת, אבא שלי לא נתן לי את העוד חודש. יש, זה מבחן אמריקאי. עשיתי אנדנדינו. הגעתי את המבחן, יצאתי. בדרך עצרה אותי טליה ואמרה לי, לא הלך ציון הגשה אם לא תגישי את העבודת חקר. לקח לי חצי שעה לשכנע אותה לתת לי עוד זמן להגיש את העבודה. עד מחר. הלכתי לנור בספסלים. עידית העירה אותי. הגעתי לשיעור. התחלנו שיעור ספורט. כל חברים היום עושים חימום קצר ועושים 2000. התבאסנו. ניסינו לשכנע את יעיל ולתת לנו כדור במקום. הוא לא ויתר. ממש לא! רצנו 2000. בקיצור, אני שונית במלכה ישראל. הוא ממש, אבל ממש גבוה. הוא רואה לפני כולם את הזריחה, ואחרון שרואה את השקיעה. זה מאפשר לו להשקיע בנו יותר זמן. הוא מנהל צעיר ונמרץ, הוא מלא נשמה. אני מתכבד להזמין את מנהל הפנימיה, קרל יאן, לברך את הבוגרים. תודה רבה. ערב טוב לכולם. אנחנו כבר אחרי טקס מצומצם של הפנימיה, שבו כבר הודיתי לכל מי שהיה חלק מהמסע המדהים הזה. אז עכשיו, ברשותכם, אני רוצה לפנות רק אליכם, הבוגרים והבוגרות היקרים והיקרות. כל שנה אני מתרגש מאוד ברגע הזה, אבל שנה אפילו יותר. מתרגש כי כל פעם, כל מה שעברנו בזמן האחרון, זה לא מובן מאליו שאנחנו פה במעמד הזה. שומעים שאני מתרגש. היום אתם לא רק מסיימים לימודים, אתם מסיימים פרק בחיים. פרק שכולו התבגרות, התמודדות, צמיחה, ומכאן אתם יוצאים לדרך חדשה. לפרק הבא, אולי הכי משמעותי, שבו אתם מתחילים את החיים שלכם כבוגרים. אני יודע שיחד עם השמחה וההתרגשות, אולי יש גם חשש, אבל אני יודע שאתם תהיו בסדר, ואני סומך עליכם ועל הכלים שקיבלתם כאן. על הערכים, ויש לי תחושה שתכבשו את העולם. עברנו יחד לא מעט. שנים של טלטלות, מגפה עולמית, מלחמה, תקופות של אי ודאות. כמו בשיר, זה לא כל כך פשוט להיות כאן ילד. ובכל זאת, עשיתם את זה, ואני גאה בכם מאוד. הצלחתם להתמיד, ללמוד, להתבגר. אני רוצה שתזכרו שכל חלום גדול מתחיל באדם שמעז לחלום. אז תעזו, תחלמו בגדול, תכוונו גבוה ותגשימו בענק. ואל תשכחו, הבית הזה תמיד יישאר פתוח עבורכם. כמו שאומרים אצלנו, פעם מקווי, תמיד מקווי. אוהב אתכם מאוד. אתם רואים אותנו היום עומדים כאן לפניכם, שמחים, חגיגיים ומאושרים. כל זה ועוד נזקף לזכותכם העומדים מאחורינו, הורינו היקרים. ולהיות ההורים שלנו זו משימה מורכבת מאוד, מלאת אתגרים. להיות מאופקים בערב ההורים
לישון עם מים נחת פקוחה עד ששומעים שהדלת נסגרת כשחזרנו מבילוי בשעות המוקדמות של הבוקר. לעודד אותנו גם אם לא עברנו טסט 5 או 6 ולשלם על הכל. ולהתחיל להתרגל לכך שבקרוב התלבושת האחידה תוחלף במדים. לדעת להגיד לא נורא אם רבנו עם החבר או החברה ואם לא הלך לנו כל כך בבחינה. לצחוק איתנו, לבכות איתנו, להתרגש איתנו. הורים יקרים, תודה על כך שאתם מלווים אותנו, תומכים, מקשיבים, דוחפים אותנו קדימה. וגורמים לנו להאמין כי השמיים אינם הגבול, הם רק ההתחלה. תודה על הכל. וגם אם לפעמים אנחנו לא כל כך מראים, אנחנו מאוד מעריכים ואוהבים. אנו מתכבדים להזמין את יושב ראש ועד ההורים, מר מוטי אמרני. אפ, זה אבא שלי, אני רוצה להזמין אותו לבמה. יאללה, אבוש, בוא לבמה. לי, הביטי אחורה, אני מאחרייך. חכי לי שנייה אחת, את מסיימת את התיכון שלך, אני מסיים את תפקידי בהנהגת ההורים. בואי, חכי לי שנייה, אני אעלה, אני אתן לך חיבוק ענק וניפרד מכולם. אני אוהב אותך, אני בדרך, רגע, אני רץ עלייך, שנייה, לא לזוז. טוב, היא ברכה, לא מה לעשות. טוב, את האמת אני נורא מתרגש. הבת שלי מסיימת תיכון, אני מסיים את תפקידי כיושב ראש הנהגת ההורים. ראש מועצת בית דגן, מר אלי דדון, ערב טוב לך חברי יקר. מנהלת מחלקת החינוך, הגברת כוכבית, ערב טוב גם לך. מנכ"לית מיק ולא כאן. מנהלת המדור הכללי, הגברת דפנה שניידר, ערב טוב. מנהלת בית ספר התיכון, הגברת נורית הדר, ערב טוב גם לך. מנהלת החטיבה, הגברת שרון מירז. שרון, לך ערב טוב באמת. סגנית מנהלת החטיבה, הגברת מור, ערב טוב. מורים, מחנכים, הורים ותלמידים יקרים. אני עומד כאן היום עם רגשות מעורבים, לאחר 12 שנים מרגשות, ואני מסיים את תפקידי כיושב ראש הנהגת ההורים. זהו רגע מיוחד, רגע של סיום, אך גם רגע של התחלות חדשות. במהלך השנים זכיתי להיות חלק מקהילת הורים, המורים, הילדים, יחד שקדנו על יצירת סביבה תומכת ומעוררת השראה עבור תלמידינו. אני גאה בכל מה שהשגנו. פרויקטים קהילתיים, פעילויות חינוכיות, תמיכה מתמשכת בכל תלמיד ותלמידה בבית הספר. היו רגעים קשים, אתגרים שהעמידו אותנו במבחן, אך יחד גילינו את הכוח שבשיתוף פעולה ואת החשיבות של תקשורת פתוחה. נלחמנו על זכויות התלמידים, חינוכם ועתידם, ואני מאמין שתרמנו רבות להצלחתם. אני רוצה להודות לכל אחד ואחת מכם, להורים, למורים, לתלמידים, על התמיכה, ההקשבה והשותפות. אני מודה גם לצוות הנהגת ההורים על המסירות והעבודה הקשה. ללא ספק, יחד הצלחנו לבנות מסורת שתישאר לאורך שנים. כעת אני מעביר את השרביט לדור הבא. אני בטוח שהמנהיגות חדשה תמשיך להצעיד את בית הספר קדימה עם רעיונות חדשים, אנרגיה ורוח חדשה. אני מאחל להם ולכם הצלחה רבה בהמשך הדרך. לסיום, אני רוצה לברך את כל התלמידים שסיימו את לימודיהם השנה. אתם העתיד שלנו. איפה אתם? אתם אלה שינצחו על הכיוונים, הערכים והעקרונות של הדור הבא. אני רוצה להזכיר לכם תמיד להיות נאמנים לעצמכם. חפשו את מה שמעניין אתכם, תאתגרו את עצמכם, תשאלו שאלות, אל תפחדו למרוד. לחשוב מחוץ לקופסה ולשאוף ליותר. ולסיום, אני מתפלל לשובם של החטופים בעזה, להחלמתם של הפצועים ולשובם בריאים ושלמים של כל חיילינו. ולכם, מחזור ק"ד, דרך צלחה, ילדים יקרים ואהובים שלי. אוהב אתכם. במטעים מצאתי אושר, בחממות ראיתי חושך, כל הביצים סופם אמת, וכמה עבודה יש עוד לתת. את כל החלה שניקיתי, את הביצים שלא עזבתי, גגלמנים כולם,
עוצמים לרגע את העיניים ומתעוררים ליד פרות ומי יחלום שלא אהיה פה ומי יזום בין העצים עושה לי רישיון הטרקטור לא אעזוב אותו עכשיו בכל עבודה שמתגברת יש עייפות שלא נגמרת השעות פנו לא נגמרות שיט נפלו שוב האוזניות המטעים שלא אספתי ואת הירקות שאני גידלתי מלחמות ביצים פה עם כולם וניצחון אחד קטן למה החלטתי גם אותני הוא הגורם לשיגעון עוצמים לרגע את העיניים מתעוררים ליד פרות ומי היחיד שלא אהיה פה ומי יפריש את הסוסים דורך לי בטעות הקקי הוא לא יוצא ממני כבר והמחת ניגן אותני הוא הגורם לשיגעון עוצמים לרגע את העיניים מתעוררים ליד פרות ומי יחלום שלא אהיה פה ומי יזום את העצים עושה לי רישיון הטרקטור לא אעזוב אותו עכשיו לא אעזוב אותו עכשיו אז חזרנו לכם, עם נושא שיכול להרחיב לחלקנו. הרישיון שכל תלמיד חולם לקבל. וכעת, תעלה לנו תלמידה ששמרה שיא חדש שקשה לעבור. ברוכה הבאה, קרן. את קרן? כן, יש לך בעיה? שלום, שמח להתארח כאן. טוב, אז קרן, ספר לך על איזה קטנה שברת. זה במקרה, ממש במקרה, בלי לשים לב, ממש בטעות. עברתי 43 מורי נהיגה. 43? עברת 42 הראשונים. טוב, אז ככה. הראשון עצבני מדי שאני חופר, ששף פחות הלימונית, הרביעי לא טעמי, הרביעי 50 מטר. בסדר. אני חושב שהצופים הבינו את המסר. לפחות יוצאים הראשון? הגעתי בזה. בנימה אופטימית, קרן, מה נאחל לך? מה אפשר לאחל לי? מה? מאיה, כתב אפס, מי לא לך לכתב בכלל? מי? רישיון. אני בן בכלל, לטמבל. ונעבור לכתבה הבאה שלנו. טוב, אז אחד החלומות הכי גדולים של כל שמינית זה החופש, היציאה לעצמאות, להפסיק להגיע עם הסוד בבוקר ולשמוע את דרור שר ברמקולים. למדת בגן היום, ילד מתוק שלי. למדת בגן היום, ילד מתוק שלי. אבל כדי לקבל את הכרטיס המיוחד, יש לנו הרבה כיכרות לעבור. זה מתחיל בלימודי התיאוריה האנגלית. אז אחרי שסיימנו עם התיאוריה, אנחנו עוברים לשיעורי הנהיגה. סגורה. אהבת? לא, זה השיעורי הראשון שלי. סי! מה? סי! מה? סי!
מה? ככה מתחילים אצלי סיור נהיגה ראשון. יש הרבה סוגים של מורי נהיגה. יש את האלה שחושבים שהם מצחיקים, ויש את האלה שלא מצחיקים כבר. יא בא, תעצרי לי בין הבגט הלא איתה, אני אקח איזה בגט שניצל. אפי את השלום הלוך הזאת עם דקדק. תאמיני לי, הבגט הלא איתה, יש לי את זה להגיד בהם. מותבי? אני לא רואה. מתי, יותר בשבילי. יו, תתני לי רגע בגודל, אני אקח איזה גינוח. זה לא הכל, כי יש את העסוקים, אלה שאתה נוהג במשרד שלהם. מינה. אין עוד 7 דקות, אני סליחה אבי. שמאלה בכיכר. לא בני, 5 דקות במגרש, תעשה טובה תכין קפה שחור אבא. שמאלה בכיכר אמרתי לה. נו, אז תסירי! אז סיימנו עם התהליך של 28 שיעורים, או יותר בכיוון של 78 שיעורים. אתה רק מחכה לרגע שהמורה יקבע את הטסט. יש כאלה שעדיין מחכים. ואם מתמזל מזלך ויש לך טסט, נותר לך רק להתפלל לקבל טסטרית כזאת. מה הם צריכים? היא נפלת טסט. שמי עידית, ואני אבחן אותך היום. להביא לך תעודת זהות? לא, אין צורך. אני סומכת עלייך שאת זו את, ולא מישהי אחרת. קדימה, תוכל להתחיל לנסוע. טוב, אולי היינו רוצים שהטסט הזה באמת ייראה ככה, אבל במציאות זה יותר דומה לזה. בסדר, בלי שאלות מיותרות מעכשיו. כשאני אגיד לך, תבצע חניה בבלוק השלישי בצד השני של החניה השנייה בכביש השני. מה, איפה? שאלתי לך מותק, סע. יש המון תרחישים שיכולים לקרות. קבלו את המיטב שלנו. קדימה, תתחיל בנסיעה. אז השתחררנו לחופשי, סיימנו עם הטסט, קיבלנו רישיון, אנחנו סוף סוף עצמאים. רק שזה לא בדיוק המצב. הרכב שלנו פיה מלבד בהורים. עסקה? יש. זאת זוהר למקרה שאני דקה? יש. נויה, אני פה אימא. נויה? יש. חגרת חגורה? כן אימא. שמורים נוחה, חגורה. חגורה? יש. אפשר לנסוע. אז זוכרת את הפנים? כן אימא. בסדר, הייתי בטוח שיש לי את זה, נו. כך ממש קשה לך, אה? שמע, זה לא הכי נעים, גם השקעתי והכל, קניתי זהר, הכנתי שלטים. רק, לוי, אם אני יכול לבקש ממך משהו, אל תספר את זה לאף אחד, בסדר? אתה מעליב אותי עכשיו. אתה צריך להגיד לי לא להגיד? פשוט, אתה רואה אם זה כבר מגיע לאנשים, שזה יגיע ממני. אתה מכיר את החבר'ה שלנו, אוהבים לספר. תתבייש לך, אתה לא צריך להגיד לי דברים כאלה בכלל. בסדר, סומך עליך. תפתח בבקשה. איזה משחק הולך להיות היום! מה אתה אומר? הלך אליי אתמול הביתה עם צר פרקים וטוקסידו, יבוא לו שהוא מפואר. וואו. כן, בטח. יאללה, בוא תגיד שלום, בוא. לוי. אני שם פה את המשחק בינתיים. סבבה. אבא אומר. קורא לי. בנה, תשמע, איזה בית? מה זה? כן, לוקסוס. את האמת, ההורים שלי השקיעו פה את הנשמה, אתה יודע? לא, רואים, מה זה? משהו. יאללה, אני צריך לספר לך משהו. לא נכון, מתי? מה, לוי סיפר לך? לא. אפשר להגיד שום דבר לבן אדם הזה. לא, הוא גילה על זה לבד, לא ראית איזה מופתע איתי? לא, אני הולך לשים לזה סוף. חתיכת אידיוט, בן אדם יכול לשמור לפה שלו, פה פבור! לא, באומל, עזוב את זה, אל תגיד לו כלום. בסדר. הדביל פה, עזוב את זה. טוב, נו. ויזיה? אני בא. אתה לא אומר לו כלום. לא אגיד לו כלום, בסדר. באומל, נראה לי השלט לא עובד. מה הבעיה? תביא את זה, תפעיל.
מה קרה לך? מה קרה? תגידי, אתה לא מתבייש? אני מספר לך משהו, מבקש לא לספר את זה אף אחד, אתה רץ לספר את זה ליאלי? איזה יאלי? יאלי שלנו? כן, שידי תחזור ללמד אותי תיאוריה עכשיו אם אמרתי לו משהו. עכשיו הוא אמר לי שאמרת לו. איזה אפס, בוא'נה, אי אפשר להגיד לו כלום. עכשיו אני גומר אותו, עכשיו! לא, לוי, תכבד אותי עכשיו, אל תוצא מטומטם, זה הבית שלי והוא ביקש ממני שאני לא אספר לך. בסדר, בסדר. לשטוף ידיים אני יכול באומל? תודה רבה. לוי, להכין לך איזה פיתה עם משהו בינתיים? ממך אני לא רוצה כלום, נבלה. איך תעשה לך פיתה עם קקי מערפת? היי? כן, הולך מספר לבאומל? אני? איזה באומל? שלנו? כן, באומל שלנו. עכשיו הוא אמר לי שאמרת לו שאמרתי לך. מה? לא אמרתי לו כלום, הוא גילה את זה לבד. די, יאללה, יותר אני לא מספר לך כלום. בסדר, כאילו שככה אתה מספר לי. יאללה, אתה לא יודע לשמור סוד בכלל. בסדר, אל תגיד לי כלום. הכל תמיד סיפרתי לך. כן? כן. למה זה שדרסת חתולה בטסט סיפרת לי? מה? על זה שטסט שביעי, שאתה נכשל, ואתה בכלל אמרת לי שלא התחלת לי. מה זה? מי סיפר לך את זה? יא. בוא'נה, איזה נבלה, בוא'נה, אני אהרוג את הבן אדם הזה. לא, לוי. לא, אני גומר אותו עכשיו. לוי, עזוב אותך. את כולכם אני אהרוג. לוי, אני אומר לך, זה סתם בשביל שתראה שאתה לא מספר לי כלום. אוקיי. אתה תוציא אותי אידיוט. בסדר, בסדר. שלום, לוי, שים את זה בפריזר. תגיד לי, אתה לא מתבייש? מה, לא, הייתי רעב, ניגבתי קטנה עם האצבע. מה? לא זה! הולך מספר לי על הטסטים שלי? אני? כן, כן, אתה, הוא אמר לי שים אמר לו. איזה ים? ים שלנו? כן, אתה, ים שלנו. אפס, אי אפשר לספר לו כלום זה. אתה לא מכיר אותו, הוא לא יודע לשמור סוד בכלל. עכשיו אני שובר לו את לא, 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 ים, חכה רגע, תקשיב, כל הבית בבלגן, באומל אתמול הציע לאלה לצאת איתו לפרום והיא דחתה אותו, צחק אותה מופתע. לא נכון! הוא עכשיו מטומטם שהוא יגיד לך. אתה גנוב. יש! איזה גול. צחק אותה מופתע. יאללה. באומל. מה לוי, סיפרת גם לים? איזה לוי? לוי שלנו! מה יש לך? לא, תרגע, הוא לא סיפר לי כלום. תגיד, באומל, יש לך מישהי לנשף? איך, מה זה? לא נכון, מתי?
רק אתמול אמרנו שלום כיתה א', והנה היום אנחנו מסכמים 12 שנות לימוד. 12 שנים, בית ספר היה מרכז חיינו, מדי בוקר התייצבנו, למדנו, נבחנו, פגשנו חברים ואספנו הרבה רגעים מאושרים. בשלוש השנים האחרונות, מערכת הלימודים הפכה לעמוסה בשיעורים, מבחנים, מתכונות, והזנו בשפע לקראת הבגרויות. ולא נשכח כמובן את הטיולים השנתיים, את המסיבות, ההרצאות ואת הסדנאות המעשירות. זוכרת כמות תארים שטיפסנו כדי לנסות להגיע לאילת? אבל בסוף לא הגענו לאילת. אבל לפחות ביקרנו ביוטבתה. למרות כל הלחצים, האירועים המתנגשים, הבעיות, תמיד נשארנו רגועים. כל זאת הודות לצוות מיוחד של מורים, מקצועיים, מחנכות ומחנכים מסורים. בהחלט הגיע הזמן להודות לכל המורים המקצועיים והמחנכים שהבאתם אותנו לרגע הזה. תודה. ובמיוחד לך, מיוחדת במינה, רכזת השכבה, עידית רוטשס, שנתנה את כל כולה, את השכבה היא הובילה במסלול, מתוך דאגה אינסופית לכל תלמיד ותלמידה. היא פקחה את עינינו להתבוננות מעמיקה, תמיד הדלת שלה הייתה פתוחה, ובחיוך פותרת כל בעיה. קבלו את רכזת השכבה, עידית רוטשס, לבמה. שומעים? ערב טוב לכולם. אוקיי, התרגשות בשיא. וואלה, לא. מבטיחה שאני אעשה את זה קצר ולא ארוך. ערב טוב לכולם, בוגרות ובוגרים יקרים, הורים, מורים והורים נכבדים. הזכות לרכז אתכם בשנתכם האחרונה הייתה עבורי מסע מרגש, מאתגר ומלא ברגעים בלתי נשכחים. חרף המציאות המורכבת שכולנו חווינו ועדיין חווים, שמחתי לראות שהצלחתם לגלות עוצמות, ערבות הדדית וגיבוש, וברגעים הקשים גם חוסן, רצינות ובגרות. כעת אנו מגיעים אל קו הסיום, בקרוב תעלו על מדי צה"ל או תצעדו בכל מסלול אשר בו בחרתם. חמושים בכלים ובערכים שבית הספר העניק לכם במהלך השנים, בתקווה שתמשיכו לפעול למען עולם טוב ומפויס יותר. מאחלת לכם הצלחה רבה בכל אשר תפנו. תמשיכו לשמור על שמחת החיים ועל הרוח השובבה שכה מאפיינת אתכם. ודעו שלא יכולתי לבקש שכבה מכילה, מגובשת, מאתגרת ואהובה יותר מכם. עכשיו כמה תודות. עד לפני שבוע וחצי, עצם קיומו של הטקס הזה עמד בספק. אבל הנה אנחנו כאן. קודם כל אני רוצה ברצוני להודות לרועי, הבמאי שנמצא שם בקונטרול, המוכשר, והשקיע את כל כולו והמשיך בחזרות גם מרחוק בזום בין האזעקות. תודה רבה רועי, לא ראה אותך. וכמובן לכם התלמידים, כל הכבוד מי שנמצא מאחורי הקלעים על המופע המקסים שהרמתם, למרות ועל אף מה שעברנו בשבועות האחרונים. שפו, כל הכבוד לכם. התודה הבאה היא לכם, להורים, על האמון, שיתוף הפעולה, הסבלנות והגיבוי שנתתם לנו לאורך השנים, ושהפקדתם בידינו את היקר לכם מכל, את הילדים שלכם. תודה לוועדי הכיתות, על שהייתם לנו לעזר בכל רגע ודאגתם לרווחת הילדים, ובראשם למוטי. על כל השנים שהשקעת ודאגת, תודה רבה. תודה לכל המורים המקצועיים שלימדו אתכם על ההשקעה, ההתמדה והאכפתיות, ועל שלא ויתרתם על אף תלמיד. תודה לצוות החטיבה שלימד אתכם, למחנכות, נועה, מיטל, ריקי, ורונית, ולרכזת השכבה כוכי, למנהלת החטיבה שרון ולמור סגניתה, שקיבלו אתכם קטנים והחדירו בכם אהבה וגאווה להיות מקבעים. תודה להנהלה, ובראשה עומדת המנהלת דפנה שניידר, שהקדישה לילות כימים למען הצלחתכם, ולנורית, מנהלת החטיבה העליונה, על האכפתיות, המעורבות והרצון תמיד לעזור. תודה רבה. ותודה אחרונה לעומדים לצידי,
לצוות שכבת י"ב המסור והנפלא שליווה ודאג לכם במשך כל שנות התיכון. בואו, אתם מוזמנים לעלות. בואו צוות יקר, בואו. ליועצת ענת רום ולמחנכים מיכל, רויטל, יאיר וללאה, שזו השנה האחרונה של לאה. בהצלחה ושיהיה לך כיף בדרכך החדשה. תודה לכם וכולכם שהייתם מיד ימיני. הייתה זו עבורי תקופה מענה המון המון בזכותכם. זהו בוגרים יקרים, צאו לדרך בביטחון, שאפו גבוה והגשימו את חלומותיכם, והכי חשוב, שמרו על עצמכם וחיזרו הביתה בשלום. דלתנו פתוחה תמיד עבורכם. בואו לבקר ושמרו על קשר, אוהבים אתכם. ממליצה לכם. כולנו מצפים בקוצר רוח ליום בו נצא מבית הספר לאחר הבגרות האחרונה. נסתכל מסביב ונדע שעמדנו במשימה. כולנו מצפים לאותו רגע בו נוכל לממש את אותן התוכניות שתכננו בקפדנות כה רבה במהלך שנת הלימודים. למה תתגעגעי? להפסקות, לישיבה על הספסלים, לטורנירים שלנו בכדורגל, קצת פחות לחרישה לפני המבחנים והלילות הלבנים. לטיולים השנתיים, לחברים ולצוות המדהים, לשיעורים בזום. זוכרת את השיעורים עם הפיג'מות והמבחנים והמצלמות? מה זוכרת? זה היה רק לפני שבוע, חזרנו שוב לזום. בסדר, הפעם זה היה בחסות האיראנים. שכבת ק"ד, סיימנו בית ספר! אני מזמינה את נציגי הבוגרים, אלן ביאדגלין ויאלי ליבוביץ', לעלות לבמה ולשאת דברי ברכה בשם הבוגרים.
להורים, למורים, למשפחה ולחברים, ולכל מי ששרד איתנו את 3 שנים האחרונות. אז הנה אנחנו, סיימים י"ב. 12 שנים. לעשות מבחנים, עבודות, ו1,000 הודעות בוואטסאפ של מי עשה שליפים למבחן מחר. אנחנו עברנו הכל, כאילו, הכל. ממתקפה איראנית, פעמיים. למגפה עולמית שהשאירה אותנו תקועים בבית. לפחות ככה היה יותר קל להעתיק. בחטיבה היינו ילדים מופרעים. פתחנו מטפים בכיתות, שברנו שולחנות וכיסאות, ואפילו פתחנו גז פלפל, כי נויה חשבה שזה בושם. וכמובן, עוד המון סיפורים שאני לא יכולה לספר בפורום הזה, מה לעשות איתנו. איך אנחנו אמורים להיות התיכוניסטים החדשים. בכיתה י' הגענו מתלהבים, עם תיק ומחברות חדשות. לא חשבנו לרגע שבכיתה י"ב מחברת מתמטיקה תהיה גם של אזרחות, גם של היסטוריה ותנ"ך. אבל לפחות היה בנו רצון ללמוד. ולחיות. זו הייתה השנה היחידה הנורמלית בתיכון. בכיתה י"א התחלנו את השנה עם מלחמה ששינתה את החיים שלנו ואת התפיסה. אבל לפחות היו הקלות בבגרות. השנה הייתה כל כך אינטנסיבית, עד שכבר נעלנו את המורה ללשון מחוץ לכיתה, כי כבר לא יכולנו ללמוד יותר. שרון, אוהבים אותך. בי"ב, אני בספק אם מישהו זוכר משהו מהשנה הזו, מרוב שהיא עברה מהר. לאט לאט הפסקנו לראות את החברים מהכיתה, וכל אחד מגיע לסיים את המגמה שלו, ותמיד מבאס לראות חבר שסיים את הבגרות לפניך. מזל שהאיראנים ביטלו את הבגרות בביולוגיה. לקראת המחצית השנייה, כבר התחלנו להגיש את הסוף. והכל נהיה מרגש יותר, מוזר יותר. אני חושב שעוד לא הכרנו את זה שאנחנו לא חוזרים לכאן ב1 לספטמבר. ועכשיו, כשאנחנו עומדים כאן, בתור נציגי השכבה, רגע לפני שנפרדים מהשגרה שהייתה כל עולמנו, אנחנו רוצים לפנות לשכבה ולהגיד שנתגעגע. כי בתוך כל הצחוקים, הבגרויות, כישלונות, הבכי והריבים, הייתה כאן תקופה שלמה שגדלנו ביחד, והפכנו להיות מי שאנחנו היום. עוד רגע נצא מכאן, ניקח את התעודה, ניפרד מהמחנכות והצוות הלימודי, מהמסדרון שהיינו מבריזים בו ורבים עם המורים, מהספסלים בצדו, ומהשירותים בקומה שעברו כל כך הרבה. והכי חשוב, מרכזת השכבה שלנו עידית, שהייתה עושה הכל בשבילנו. ואז, פשוט נתחיל מחדש, כל אחד בדרך שלו, כבר לא עם החברים מהבית ספר. זה לא רק סוף הבית ספר בשבילנו, זה הסוף של היהדות שלנו. ומכאן, התחלה של חיים חדשים, בוגרים, מפחידים, לא צפויים, אבל בעיקר החיים שלנו. אז תזכרו, לא משנה לאן כל אחד ילך. מחזור ק"ד, את השנים האלו אי אפשר לקחת מאיתנו. תודה לכם על תקופה שלא תחזור, אוהבים ונתגעגע, אלם ויאללה. רגע לפני חלוקת התעודות, נרצה להקדיש את הבמה ללאה זלמנוב היקרה שעוזבת ביחד איתנו. לאה שלנו התחילה את תפקיד ההוראה בגיל 21 והיא נמצאת איתנו לא פחות מ-25 שנים. במהלך שנותייך כמורה לא ויתרת על אף אחד מאיתנו. לא משנה עד כמה היה קשה ועד כמה חלקנו ניסו לבדוק את גבולות היכולת שלך. תמיד היית מוכנה לתת הזדמנות שנייה, לנסות ולשפר. אנחנו מודים לך על כל השנים היפות שהשקעת בנו ובשלל הדורות שזכו להתחנך על ידך. על המסירות, הנועם, הרצינות והסבלנות. אנחנו מאחלים לך מכל הלב דרך צלחה והמשך דרכך. אוהבים אותך. ההצלחה בחיים אינה קשורה בהכרח רק לכישרון, אלא גם למשמעת עצמית ולהתמדה. במקרה של התלמידים המצטיינים, מדובר בשילוב של כל אלה גם יחד. בכל אחד תמונה היכולת להיות כפי שברצונו להיות, והעוצמה לעשות כפי שברצונו לעשות. גם לעתים יהיה לכם קשה להמשיך, האחזו בחלומותיכם, האמינו ואל תוותרו. אני מתכבדת להזמין את רחלי פליישר להצגת התלמידים המצטיינים בתחום החברתי. אז ערב טוב לכולם, מורים, תלמידים ומצטייני המעורבות החברתית.
מרגרט מיד אמרה, לעולם אל תטילו ספק בכך שקבוצה קטנה של אנשים אכפתיים ונחושים יכולה לשנות את העולם. למעשה זו הדרך היחידה שבה זה אי פעם קרה. הציטוט הזה מתאר במדויק אתכם, תלמידים יקרים שלנו, שבחרתם להיות חלק מהשינוי. שבחרתם גם כשהיה קשה וגם כשהלב כבד, לראות את האחר, לפעול, לתת ולחבק. השנה החולפת לא הייתה שנה רגילה. המלחמה שהחלה ב7 לאוקטובר באכזריות ובכאב עצום המשיכה ללוות אותנו לכל אורכה של השנה. לאחרונה אף נפתחה חזית נוספת כואבת ומאתגרת באיראן. הכאב, הדאגה, הגעגוע הפכו לי חלק בלתי נפרד מחיי היום-יום של כולנו. בימים שבהם טבעי להיסגר, להתכנס, לשמור כוחות, אתם בחרתם אחרת. בחרתם לראות את הקשיש שמחכה למילה טובה, את הילד עם הצרכים המיוחדים, את הנער או הילדה שזקוקים למישהו שיאמין בהם. בחרתם להיות שם באופן קבוע, יציב, עם לב פתוח ואכפתיות אינסופית. בעודנו עומדים כאן הערב, אי אפשר שלא להזכיר את מה שמלווה אותנו ברקע. את החטופים בעזה שאנחנו מייחלים לשובם בכל רגע, את החללים שטרם הובאו לקבורה, את המשפחות שמבקשות שיקום, את הפצועים שנלחמים על חייהם, ואת החיילים אשר נמצאים בחזית. ואנחנו מייחלים בכל לב לשובם בשלום הביתה. בתוך המציאות הכאובה הזאת, אתם, תלמידים יקרים, מהווים תזכורת חיה לכך שעדיין יש טוב, שיש אור, שיש בני נוער שלא רק חולמים אלא גם עושים, שבוחרים במעורבות, באחריות ובאנושיות. אני גאה ומתרגשת להכריז על 21 תלמידים מופלאים, מצטייני המעורבות החברתית לשנת תשפ"ה. תלמידים שפעלו לא מתוך חובה אלא מתוך שליחות פנימית עמוקה. בשם הצוות החינוכי, ההורים ומשפחת מקווה ישראל כולה, אנחנו אומרים לכם תודה. תודה על האור שהבאתם איתכם, תודה על ההשפעה, על הבחירה, על הלב. ועכשיו ברגע של כבוד והערכה, אכריז על מצטייני המעורבות החברתית במסגרות השונות. אז התנדבות בתחום הספורט והכושר. לייבוביץ' יאלי מתן. בוזגלו ליאן. כהן שבע. עמית באומל. תמיר אלה. התנדבות במד"א, סליחה, תמיר אלה. התנדבות ותרומה לקהילה, בצלאל רותם. אביסרור שיר. בדלוב עדן. פלדמן אנה. קראוזה אדווה. חדד יאלי. פולנוק כלי. ונעבור לצופים. צופים שבט ארנון בחולון. טוויטה דניאל. אמר חן. כהן אלמוג. צופים שבט דגן בבית דגן. יבלין הלן. בן יאיר קרן. ניב תהל. עתד עומר.
דדון לי ומדמוני אגם. תודה רבה לכולכם והמון הצלחה בהמשך הדרך. אני מתכבדת להזמין את איפית רוטשס, רכזת השכבה וצוות מחנכי י"ב לחלוקת התעודות. ערב טוב, אני מתכבדת להזמין לבמה לחלוקת התעודות את צוות החטיבה. כוחי בבקשה. ריקי ורונית. אני גם גאה לומר שהייתי חלק מהצוות הזה. תודה. תלמידים, אפשר קצת שקט? אנחנו רוצים להוקיר תודה למחנכים ולהעניק להם שי צנוע בשם שכבה של כיתה י"ב, ועדי כיתות. אני אעניק כרגע לכל המחנכים לפי הכיתות. י"ב 1, איפה המחנכת? תודה רבה לך. איפה היועצת שלנו? ענת? תנו כפיים לענת, מגיע לה. קבלת התעודות ותחילה יעלו המצטיינים בתחום הלימודי. באומל עמית, תמיר אלה, הצטיינות במשק החקלאי כהן אדר, יעלו ויבואו תלמידי הכיתה ביד גלין הלן, ברונר אגם, גברילצ'יק תימופי, גילרמי, גילרמיה,
דגני לידור, דודוב אורי, אימה, הררי אגם, ברבי שיר, טוויטו דניאל, כהן מאור, כהן עמית, לוי רום, ליבוביץ' יאלי, לניאדו אריאל, מזרחי עדן, מיכאל אופק, נושדין אלכסנדר, סגס אור, פנחס נוגה, קובזנצ'ב יורי, קסטוריאנו אלי, קריספין לינוי, שניצר ים, תלמידי כיתה בצלאל, רותם, יעלו ויבואו תלמידי הכיתה, אוחנה עונים, איזון מיקה, בוקאי אורי, בן חכון ליאן, ברונפמן עידן, ברכה יהב, רומיו נפר, רויטל המלכה, זיזה נויה, יונה שחר, לוקונדו ליאור, אשכנזי אמיר, מור אילי, מיכאל איתי,
נחמן דניאל, פלס קרין, קונצ'קו ויאל, שגיא רועי, שמשי עומר, שפיגלר שיר, הצטיינות במשק החקלאי, ברזני שלו. יעלו ויבואו תלמידי הכיתה, אביסרו רוני, אז ישרועי, אמסלם רוי, בוסי הלל, בוזי אופל, גולדשטיין איתי, תודה לדני, אוהבת אותך מאוד. חמוי רועי, יצחק אימאי, משאשת טיגיס, ניסן שלומי, סימן טוב אילי, עובדיה נויה, שור רוני, שליקר גיא, אחלה עידית שבעולם, שם טוב דוד, עידית ודני, תודה ששרדתם אותנו. יעלו ויבואו תלמידי כיתה י"ב 4,
הצטיינות יתרה בלימודים, בדלוב עדן, בורקו אלון, זייצב יבה, שגם מצטיינת במשק, פלדמן אנה, קראוזה אדווה, הצטיינות בלימודים, ניב תהל, יעלו ויבואו תלמידי הכיתה, אביסרור שיר, אבן סתיו, וקנין יהל, אלפי הניב, אמר חן, באר אסף, בוזגלו ליאן, בן יאיר קרן, קלייזר גיאורגי, אוחמן רועי, אוחמן רועי, איב רועי, ויצמן מתן, הקבצה א' אנגלית לא שוכח הפעם. ויצמן מתן פה, זגורי נועם, כהן אורן, כהן אלמוג, כהן ליהי, סידי שלב, סנגרינסקי סרגי, עצמון ערן, אשת עומר, אורהנג עידו, קליחמן אורי, שני קטלן איתי, יעלו ויבואו תלמידי הכיתה י"ב 5. הצטיינות יתרה בלימודים, כהן שבח, נימני אריאל, שניידרמן שילה, הצטיינות בלימודים, אלי שירה, בן רף אורי, דדון לי, חדד יאלי, פנחס תום, שגם מצטיין במשק,
כמה עצוב. ולפני שנסכם ונזכר בשלוש השנים האלו, הבטחנו לכם זוכים. מתוך אלפי הצבעות, אנו גאים ונרגשים להזמין את הזוכים. גאות, אנחנו רוב של בנות. מתוקה? לא להתעסק איתי, מה הוא? גאות ונרגשות להזמין את הזוכים. והזוכות, והזוכים הם צוות מחנכי השכבה. וואי, מיכלי, איזה יפה, הלוואי עליי. צוות מחנכי השכבה, אתם זכיתם בדבר הבא. זכיתם בשכבה חדשה. יפגשו אותם פה בספטמבר הקרוב. הם לא יכינו שיעורים, הם יאתגרו אתכם. הם יתרצו תירוצים והכינו שליפים שאני אישית לימדתי אותם. והם יבריזו מלא. ואנחנו ממש מקווים שהם יהיו הרבה יותר גרועים איתם. שנזכות להיזכר לטובה. ועד כאן התוכנית שלנו. נתראה בעונה הבאה. לילה טוב. רגע, מה, לא שמעתם? שמענו מה? שאף לא יודע שאין עונה הבאה, וביטלו את התוכנית. אף אחד לא צופה בנו מסתבר. מה זה אומר? שצריך להתגייס. לא, זה אומר שנשאר לנו רק להיזכר בכל הרגעים היפים שלנו כאן. פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומגרות הכוכבים, והזמן עובר מפחד ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן. תתארו לכם קצת אושר, כי הוא כל כך נדיר כאן, עיר מגניבה בתוך החושך ושנינו בשמיכה. והיא מלטפת אותי ואומרת לי מחר יקרה מה שרצית, והיא מלאת השתקפויות של עצם ושמחה. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, אהבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה אני עוד זוכר אותה כמו בסערה. תתארו לכם אותי נופל לתוך זרועותיה. תתארו לכם עולם פשוט, חדר ללילה, בית בגשם, וחוטצים להתבטאות ושנינו שיכורים. אם ניפרד אני אמות, היא לוחשת וגורשת. תתארו לכם עוד הזדמנות לחזור פתאום לנעורים. תתארו לכם את החיים זזים אחורה וקדימה, מה שחסר שהוא מתמלא, מה שהיה פתאום ישנו, ואני מביט לתוך עיניה ונגנב בכוח פנימה. תתארו לכם אותנו מגשימים את כל החלומות. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם,
שלך, יש לך אחד יפה. גם כל הכאבים והחולשות שלך הפכו אותך אחד כזה שלא מפחד ליפול, שלא מפחד לגדול. תו לתו נגן את הניגון שלך, יש לך אחד יפה. תרקוד כאילו העולם שם בשבילך, תראה הלב כבר מתרפא. ורק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. מזל טוב לכולם. ברכות לכל הבוגרים, מזל טוב לכולם. איזה ערב מרגש. אנחנו מאחלים לכולם נסיעה בטוחה הביתה, סעו לאט ובזהירות. תודה לכל האורחים, תודה לבית הספר, והכי חשוב, בהצלחה בהמשך לכל הבוגרים. יש לך אחד יפה, תרקוד כאילו העולם שם בשבילך, תראה הלב כבר מתרפא, ורק אל תפחד ליפול, רק אל